הזוהר הקדוש, דף היומי, שור למתחילים, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים קצ"ה, קצ"ו. למדנו אתמול, התחלנו מאמר חדש, ברא עולמות ומחריבן. ושאלנו שאלות, מכיוון שהיסוד שהבורא, ודאי לא מתבלבל, הטרידה אותנו, ולא הבנו מה זה שהבורא יתברך בורא עולם מלכתחילה כדי להחריב, היה עדיף שלא יברא בכלל. ואם ברא, איך יכול להיות שהוא מוחה את מעשי ידיו? זה ייתכן בבני אדם, אבל הקדוש ברוך הוא? אלא בא ואמר לנו תשובה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בתורה, והתורה היא שלמה ובלתי משתנה, דהיינו התורה היא שלמה, רק התורה נבראה בצורה מיוחדת, שהרצון של הבריאה, שהוא רצון של פרטיות, של נפרדות, שיצא מהבורא, התקללה עם כוח של הבורא. ועל זה נשאלת השאלה על האני של האדם. האני של האדם הוא צד הבריאה שלו. ושואל האדם, האני שלי, הבורא ברא אותו כדי שיהיה לי לא טוב? הרי חז"ל אומרים שכשאדם עושה חשבון בעולם, הוא רואה שיש לו יותר איסורים מאשר תענוגות. אם כך, בשביל מה הוא ברא אותי? מה, כדי שיהיה לי רע? כדי שאני אראה מוות ואיסורים? ואיך אנשים אומרים? ככה זה החיים. באיזשהו תסכול אחד גדול. ואומרים, להיות מאושר? באמת אי אפשר להיות מאושר. אז מה, הבורא התבלבל? זה יכול להיות כזה דבר? אומר לו, הבורא לא התבלבל. הוא רק נתן לנו את האני הכוזב והאני האמיתי. האני הכוזב, הוא נתן לנו בכוונה כדי שיהיה בחורבן. מי זה אני הכוזב? אני הפרטי של האדם שלא מתכלל בצד הבורא שבי. צד הבורא שבי זה צד הבינה, צד השפעה, צד האלוקים שבי. אותו חלק אלוק הממעל שבי, שנקרא נשמה. וכאשר אני מוכן להתכלל עם הבחינה הזאת, אז אני בונה את האני שלי על התורה. כי התורה ככה בנויה, והנפש של האדם היא תשקיף של העולם, והעולם נברא מהתורה. ולכן אדם צריך להשתית את עצמו על התורה, וכך למנות את האני שלו, או לגלות את האני שלו, את אותו האני האמיתי שלו, ולא את האני הכוזב. באופן רגיל, יש לו את האני הכוזב, יצר לב האדם רע מנעוריו, הוא הדבר העשוי, כמו האני של עשיו, שהוא שעיר בסערת נפש, רוצה את בחינתו עצמו. אבל מי שמוכן להתאבל, כמו יעקב, על בחינת אברהם אבינו, שבו ההי שלו, שנתן לו הבורא יתברך, היא ההי שהתקללה עם בינה. ההי זה האני של האדם, זה המלכות. אם ההי הזאת מתקללת עם צד הבורא, כמו שעשה אברהם, ששבר את כל הפסלים, ואמר, אני את האני הכוזב לא רוצה. אני את התפיסה המדעית, כאילו העולם הזה, הוא העולם האמיתי, אני לא מוכן לקבל. לא מוכן לקבל את התפיסה שמה שאני רואה זה מה שקיים, או מה שאני חש זה מה שקיים. יש מעבר לתפיסה המדעית, יש בורא שהוא בורא יש מאין, שהוא מעל כל היכולות כולן. ובו אני רוצה להאמין, ברגע שאדם מאמין ומכליל את כל נפשו וישותו בצורה זו, אז הוא מכליל את מלכות שהתקללה בבינה. וזה התיקון שעשה אברהם אבינו. אברהם אבינו שעשה את התיקון הזה, קיבל את ההי הקטנה הזאת, ההי זהירה, בשם אברהם. וכל עם ישראל נבנה על הבסיס הזה, שאת זה הוא נותן ליצחק, בעקדת יצחק, והתקלל לרצון הזה עם רצון הגדול, ולאחר מכן יעקב בא והתחיל להוציא את זה מהכוח אל הפועל לבני ישראל. לעומת זאת אומות העולם נשארו רק עם ההי הזאת, ולא רצו לבוא לקבל את התורה. האמת היא שזה התחיל מאז שהם לא רצו עוד להתגייר מאברהם, והם יצאו מנמרוד שהתנגד לתפיסה האלוקית האחת, והמשיכו להיות עובדי עבודה זרה עוד מדור אנוש. שמשם התחילה עבודה זרה, כי תפסו את הבורא על פי התוארים שלו ולא על פי תכונתו או יכולתו שלא נמצאת בבני אדם, שהיא הכוח של היש מאין. שזה יש בבורא ואין בשום בריאה, והיא לא תכונה מידתית. זה לא כוח מידתי, זה כוח שהוא נבדל מכל בני אדם.
ברגע שקיבלו וישבו את הבורא לדברים אחרים, התחילו לעבוד את הכוכבים. כי הרי אם הבורא נתן את הכוח הזה, והכוח הזה זה גם הכוח של הבורא, ואני מכבד את הכוכב בגלל שזה מתאר לי את הבורא, אז אני חושב שהבורא, אם לכוכב יש כוח כזה לעשות מלחמה, בטח לבורא יש כוח יותר גדול לעשות מלחמה. אם בזה אני מתאר את הבורא, אני בסוף אגיע לכך שהבורא מבשל אורז מצוין. ולמה לא להגיד שהבורא מבשל אורז מצוין? למה? זה מקטין אותו. אבל גם להגיד שהוא יכול להרים 1,000 קילו באצבע, זה גם מקטין אותו. גם להגיד שהוא יכול לעבור את כל העולם בפסיעה אחת, זה גם מקטין אותו. כמו שלא לעשות אורז, זה מקטין אותו. אפילו אם הוא עושה אורז טעים. אז מה לא מקטין אותו? רק תכונה אחת, שהוא בורא יש מאין. זה הבורא. כל דבר אחר שאני מייחס לבורא, שאומר שזה הוא, ולא מעשיו שהוא יכול לעשות, אלא זה הוא, טעיתי בתיאור הבורא, ואני עלול לעבוד עבודה זרה. לכן, הגויים, לאט לאט הלכו, יחד עם נמרוד, לעבוד עבודה זרה. והשתחוו לפסל. אבל פסל לא יכול להיות אף פעם הבורא. הבורא הוא רק יש מאין. זה הבורא, לא שום דבר אחר. ואם תופסים ככה את הבורא, לא מתבלבלים. הבורא, אם כך, נתן לאדם את שתי האפשרויות. תראה, יש עוצמה, אומר בעולם. יש אותך, יש את האמצעים, ויש את הבורא. הבורא נתן את האמצעים, אבל האמצעים זה לא הבורא. למה זה יתפרט אצלנו בעולם שלנו? כסף זה אמצעי. האם אמצעי הזה יכול לתת לך עושר? לא, הוא רק אמצעי. זה לא הבורא. אבל הם עושים להם, אלוהי כסף וזהב. האם בתים גדולים, יופי, כישרון, כבוד, כל אלה, לכאורה נותן הבורא. דרך אמצעים אחרים, אבל זה לא הוא. וברגע שאני רדוף אחרי הדברים הללו, כאילו זה מה שמתאר לי אותו, אז אני טועה. הקשר שלי אליו הוא קשר רק לנקודה ההירואית הזאת, שהיא למעלה מכל התכונות האחרות שהוא יש מאין. התפיסה הזאת היא תפיסה מאוד מאוד פשוטה. היא לא קשה להבנה. רק התרגלנו לחשוב בצורה של עבודה זרה. הוא אומר, אל הגדול, הגיבור והנורא. מה צריך להגיד? הוא ברא את הגדלות, את הגיבורות, את הנוראות. זה לא הוא. הוא רק ברא את התכונות הללו. ולא יותר מזה. ברגע שהולכים ליותר מזה, הולכים לעבודה זרה. אז האנושות, כמו אני של האדם, התפלגו. יש כאלה שרדופים אחרי העוצמות, ויש כאלה שרדופים אחרי הבורא. אחרי תפיסת הבורא, אחרי הקשר איתו. והתורה בנויה על הבסיס שהבורא ברא את העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה אומר לנו באות רשותת. והתורה הוא ישוב העולם. כי בה נברא ובה מתקיים. ואומות העולם שלא קיבלו אותה, נשארו חרבות ויבשות. מה הם לא קיבלו? את המלכות, את זה שהאני יכול להתקלל עם צד הבורא. עם הכוח הזה של השפעה טהורה. וזהו שהקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבם. דיינו לאלו שלא שמעו מצוות התורה. ולא אלו המלכות להמתיקה במידת הרחמים דבינה. שהיה עולם חרב בשבילם. דיינו יש מציאות כזאת. יש עולם חרב ועולם שלם. עכשיו אתה תבחר. מה אתה רוצה? רוצה לקבל תורה? רוצה לבנות את האישיות שלך, את האני שלך על פי התורה? אתה תהיה לא חרב. אתה תהיה שלם. תהיה ממותק במידת הדין, תוכל להתקשר בקשר של עירה ואהבה להשם. אם אתה בונה את עצמך על אני הכוזב, לא בדרך תורה, ממילא אתה בונה את עצמך כאדם חרב. אלה שתי המציאויות שיש. ולא שהקדוש ברוך הוא יחלה וישחית את מעשי ידיו, דהיינו שמיים וארץ וכל אשר בהם, כמו שחושבים בני אדם בביאור המאמר, שהקדוש ברוך הוא ברא על מין ויחריבן. הרי התורה ישוב העולם, בה נברא ובה מתקיים, והתורה לא נמחקת. התורה היא שלמה. למה? כי היא בנויה על רצון שהתקלל בשלמות הזאת שנקראת כוח הבינה. ולמה יחלה הקדוש ברוך הוא לפניו דהיינו לישראל? שנאמר בהם בהי ברם, שיורה בהי ברם. איזה הי?
דהיינו במלכות המתוקנת, במידת הרחמים, בבינה. זה ההי שברם. ואם על ההי הזאת מדובר, אז ודאי שהם יתקיימו, וכיוון שהם מתוקנים בבינה, הרי הם כרצונו של הקדוש ברוך הוא, ולמה יחלה אותם. אבל בכל זאת כן קילה את העולמות האחרים. אז אם קילה את העולמות האחרים, את כל עולם הנקודים, אז למה אתה אומר שהוא לא מחלה? הנה, הוא עשה את עולם הנקודים וקילה אותו, אומר לא. הוא עשה אותו ככליה. למה? כדי שיהיה כנגד, כדי שיוכל לשמש את עם ישראל. ולא לחשוב שברא עולמות על התורה והחריב אותם. למרות כשהוא ברא את העולמות על התורה, אז לא החריב אותם. ואלו שנתגיירו מאומות העולם, בראש כף אומר לנו, נופלת מסיבתה מהי קטנה דאברהם באלף החמישי. בית המקדש חרב בגלל אותו ערב רב שהצטרף לעם ישראל. דווקא מצד ההי שבה נבחן הדבר. בה אני של האדם. בהי שהוא האלף החמישי. באלף החמישי חרב בית המקדש הראשון והשני, ועל זה כתוב, ונער יחרב ויבש. חרב בית ראשון, יבש בית שני. לכן כל מה שאנחנו מסתכלים, זה הבדל בין נשמות ישראל ששונות מאומות העולם. ושימו לב כמה בעל הסולם מדייק פה בכתוב, הוא אומר, זה כל ההפרש בין נשמות ישראל לאומות העולם. הוא לא אומר לנשמות אומות העולם. למה? כי לאומות העולם אין נשמה. יש רק נפש. להיות נשמה זה כבר מדרגה. גם יהודי לא נולד עם נשמה. נולד עם פוטנציאל לנשמה, כמו שכתוב בנוח, נלמד את זה עוד מעט, שצריך להגדיל את עצמו ואז מגיע למדרגת נשמה. אחרת הוא נולד במדרגה נמוכה. אומות העולם נמשכות ממלכות במידת הדין שלא נמתיקה במידת הרחמים, שיהיה עולם חרב. ולכן הגרים, כך הוא כותב פה, כנראה שמדובר על הערב רב, ובהמשך אנחנו נלמד מאמר על אי מיני ערב רב. הגרים מקורה ממלכות במידת הדין, לכן הם קשים כספחת, שמסיבה זו נחרבו בית המקדשים. אז אדם צריך לדעת, יחד עם התכונות, שהן תכונות של עבודת השם שבו, יש בו גם תכונות, שמסתפכים אליו כדי לעזור לו לתכונות האחרות שלו. והתכונות האלה שמסתפכים אליו, הם אלה שגם יכולים להוריד אותו. וצריך להיזהר מהם מאוד. אם הוא מתקלל מהם ועושה אותם לעני שלו, ורואה בהם את העיקר העני שלו, בזה הוא נופל. זה מה שיפיל אותו. ולכן הוא צריך להיזהר, גם אם אדם כישרוני מאוד, וככל שיותר כישרוני זה יותר מסוכן, כי הוא חושב ורואה את התכונות האלה של העצמה האישית הפרטית שלו, כתכונות שדרכם הוא רוצה לעבוד את השם. שהוא חושב שזה העני שלו. זה הרבה פעמים קורה לאנשים שרוצים רוחניות, אבל פרטית שלהם. רק את הרוחניות שלי אני רוצה. רוחניות לא יכולה להיות פרטית, היא חייבת להיות כללית. אין רוחניות שהיא פרטית, אין רוחניות אגואיסטית. יש כזאת, אבל היא שלילית. וזה מפיל את האדם. פשקף א', אומר לנו, משה, נותן לנו דוגמה איפה רואים את זה. משה, שרצה להכניס גרים, דהיינו את הערב רב תחת כנפי השכינה, וחשב שגם הם ממשכים ממלכות, הממותקת במידת הרחמים, שהיא ההי זהירה דאברהם, שהיא נקראת זהירה, כי מלכות עלתה לבינה והקטינה את המדרגה, אבל כמו יעקב שהיה קטן, אמר, אני רוצה את האמת, רוצה תענוג, אבל רק אם אפשר בעל מנת להשפיע. אבל זה קטן, אומרים לו, עדיף קטן מאשר דבר שהוא בטוח לא בסדר. לכן יגרמו הגרים ירידה, וזה שאמר, לך רד כי שיחת עמך. למה עמך? כי אתה בחרת אותם, אתה לקחת אותם, זה עם שלך. שהם גרמו לישראל לחטוא בעגל, משום שלא קיבלו את המוחין די זהירה. בירה ואהבה. עירה זה הכוח לבטל את האגו, ואהבה זה הכוח להתחבר. ולגוי אין את זה. על מה הוא צריך לעבוד? על עירה. לאהבה הוא בטח לא יכול להגיע. ולכן משה רבנו לא נכנס לארץ. ואם אנחנו לומדים את זה בגוף אחד, כי הזוהר מדבר על נשמת ישראל, צריך ללמוד שבכל אחד מאיתנו יש את צד הגוי וצד ישראל. את הצד שבנו שהוא של העני הכוזב, והצד של העני האמיתי שלנו, שהוא העני היהודי שבי. ואם אנחנו לא נפעל
ולא נשתית את העני שלנו על התורה, אז העני הכוזב יפיל אותנו כל פעם מחדש. וזה לא יעזור לנו אם אנחנו נרצה להיות יותר חזקים, ונאמר לי זה לא יקרה. כל עני, ומה זה עני? ממה מורכב העני? מהחוויות שאדם עובר. שזה העבר שלו, שמתבטא בפנימיותו. ואם האדם עובר חוויות, שהן חוויות של העני הכוזב, ממילא הוא בונה את העני שלו על בסיס העני הכוזב הזה. ואז הוא נופל, ונחב ויבש. אבל אם הוא בונה את עצמו על דרך תורה, ודרך תורה היא תורה אמיתית, אז שם לא נאמר, בורא עולמות ומחריבן. אתה לא חייב להיות מתוסכל, שבני אדם אומרים, מה אין עליות בלי נפילות? אתה לא צריך ליפול. יש ירידות שדרכם אתה מעלה עוד ניצוצין כדי לתקן עוד, אבל הירידות האלה זה רק עוד אתגרים שאתה לוקח קדימה בעבודת השם. וכך צריך לעבוד. לכן, מכל זה צריכים ללמוד. יש אני אמיתי, יש אני כוזב. יש עולם אמיתי, יש עולם כוזב. יש עם אמיתי, יש עמים כוזבים. ואדם צריך לבחור בדרך האמת, בדרך תורה, בדרך של מלכות שמתקללת בבינה, בדרך הכלל, ולא בדרך הפרטיות שלו, לא בדרך אומות העולם, לא בדרך חוץ לרצון, חוץ לארץ, אלא בדרך ישראל, שאז, אם אדם אוהב את הנקודה הפנימית הזאת, את העני הפנימי האמיתי, אז הוא גם אוהב את כלל ישראל. כמו שאומר הרי יעקוק, אם אדם לא אוהב את פנימיות התורה, לא יכול להיות שאוהב את כלל ישראל. וגם אדם לא יכול לאהוב את כלל ישראל אם הוא לא אוהב את פנימיות התורה, וגם הפוך. אם הוא אוהב את פנימיות התורה, הוא חייב לאהוב גם את כלל ישראל. אי אפשר לא לאהוב את הכלל הזה. זה דבר אחד. וגם את התורה הקדושה. וגם את הקדוש ברוך הוא, שהם דבר אחד. ישראל קודש ברוך הוא, ואורייתא חד הם. לכן כל אחד יראה שצריך לבנות את עצמו על דרך זו. עד כאן היום, תודה רבה.